מזמור קי"ד. בית צאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועז. הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשלותיו. הים ראה וינוס, הירדן יסוב לאחור. ההרים רקדו כאלים, גבעות כבני צאן. מה לך הים כי תנוס, הירדן תסוב לאחור. ההרים תרקדו כאלים, גבעות כבני צאן. מלפני אדון חולי ארץ, מלפני אלוה יעקב. ההופכי הצור אגם מים, חלמיש למעיינו מים.